שלום, אנחנו התקווה 6 ואתם מאזינים ברדיו 10 הנשיא. אני אבטח לך כל דלת ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר. אתם מאזינים לרדיו 10 הנשיא 106 FM. ברוכים הבאים לרדיו 10 הנשיא 106 FM. אז אני שר והכל לא אני חושב שקודם כל הדבר שהכי חשוב במגמה הזאת זה האווירה של המשפחתיות שיש כאן. אני את הבחירת מגמה שלי עשיתי כאיזשהו משהו שאני רוצה שיהיה לי סוג של מקום מפלט. איזשהו מקום שאני יודע שגם הלימודים הקשים שיש לי והאינטנסיביים, אם זה היסטוריה, מתמטיקה, לשון, אז זה, הרדיו זה איזשהו מקום עבורי שבו אני מגיע, עושה את מה שאני אוהב ועושה בצורה פיזית, לא רק כותב במחברת, אלא ממש מקליט את עצמי, עורך את עצמי, ואני עולה לשידור, ואנשים שומעים את מה שיש לי להגיד, ואנשים חשוב להם מה שיש לי להגיד, וזה לפי דעתי הדבר שהכי מיוחד במגמה הזאת, והוא שונה משאר המגמות. אתה מסתובב פה בבית ספר כתלמיד בחטיבת ביניים, ואתה רואה תלמידים מהרדיו, ואתה שומע חבר'ה מהרדיו מדברים, ואתה רואה כמה הם אוהבים את המקום הזה, וכמה כיף להם להגיע לפה, וכמה כל הפסקה שיש הם במקום לשבת בחוץ על ספסלים חברים, מעדיפים להגיע לפה, לדבר עם החבר'ה ברדיו, לדבר עם אמיר, לדבר עם, עם רגב ועם מעיין. וזה איזשהו מקום שלפי דעתי בעצם מראה בצורה הכי טבעית והכי טובה שיש מה הוא מחנך. זאת אומרת שלצורך העניין אני תופס את אמיר ואת רגב ואת מעיין הרבה יותר מאשר מורים, אלא כאנשים באמת שאני יכול לבוא ולדבר איתם על דברים שהם לאו דווקא דברים שקשורים לבית ספר ופורמליים. מה שבעצם משך אותי לרדיו זה בעצם היכולת לדבר מול קהל שאתה לא רואה ולהיות עם עצמך באיזשהו עולם שהוא יותר פנימי. זאת אומרת שאני יושב באולפן ואני מקליט את עצמי, כשאני חיפשתי מגמה לא מצאתי את זה באף מגמה אחרת. זאת המגמה היחידה שדרכה ושבעצם היא מהווה לך פלטפורמה להביא את עצמך לידי ביטוי בפורום גדול יותר, בפורום של אנשים ששומעים אותך. לצורך העניין, אם אני עושה תוכנית מוזיקה, אז הם מאוד מאוד אוהבים את התוכנית מוזיקה שלי, ומתחברת אליהם, והם מרגישים שהם משכילים ממנה, או שהיא מעבירה להם את הזמן בצורה כיפית, והם רוצים להאזין לה. שהייחוד הזה הוא בעצם הצורה שבה אתה כתלמיד, מגיע לרדיו ומה שאתה חווה, והקשר שאתה יוצר עם האנשים בתוך הרדיו. ואני חושב שכל מגמה אחרת שנקרא לה טיפה יותר פורמלית מתעסקת בלהגיע לכיתה ולעשות איזשהו משהו שלפי דעתי, אני אגיד באופן אישי שהוא פחות משמעותי, אבל השילוב של האנשים עם השילוב של התוכן עצמו, שזה לשבת מול מיקרופון ובאמת להביע דעתך ולעסוק בנושאים שאתה אוהב, כי אף אחד פה לא מכריח אותך לדבר על מה שהוא רוצה שתדבר, אלא זה נטו מה אתה רוצה לדבר ומה אתה רוצה להתעסק, וזה איזשהו שילוב של שניהם שבאמת עושה את המגמה הזאת לפי דעתי המגמה גם הכי מוצלחת וגם גם הכי מושכת אנשים. וצריך להגיד את הדברים, זאת המון עבודה, זה לא מגמה של טוב אני אעשה פה חפיף, אני אעשה שם חפיף ונעשה איזה משהו נחמד. זה עבודה, אם אתה רוצה לעשות משהו גדול, ואם אתה רוצה לעשות תוכנית שהיא מושקעת עבור האנשים שמאזינים לך ורוצים לשמוע אותך, אז אתה צריך להתאמץ ואתה צריך לראיין אנשים ואתה צריך לערוך את התוכנית ולהקליט אותה, ולפעמים זה לא טוב אז אתה צריך לעשות את זה שוב, אבל זה משהו שנותן המון המון סיפוק לכל מי שנמצא פה. אז אני ממליץ לך או לך להגיע לרדיו, בראש ובראשונה כי אין מגמה יותר משפחתית מזאת, ואתה לא תמצא מקום או את שתוכלו להתחבר אליהם יותר מאשר המגמה הזאת, ואנשים יותר חמים ושיותר רוצים שיהיה לכם טוב ולשמוע מה עובר עליכם. דבר שני, אני ממליץ לכם להגיע לרדיו כי בעצם זאת הפלטפורמה היחידה שיש לכם להביע את דעתכם בצורה פומבית ולהשפיע על אנשים ששומעים אתכם.
ובעצם אפילו אם אתם רוצים לעשות איזשהו שינוי, גם אם הוא קטן וגם אם הוא גדול, וזו תחושת סיפוק אדירה. אז אם אתם מעוניינים בחוויה לימודית אחרת, אתם מוזמנים לבוא לביקור לשמוע פרטים נוספים. ולסיכום, אני אסף לוי, ואתם מאזינים לרדיו של הנשיא, 46 FM. אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן, אהלן, כל מי שגיביתי שיהיה פה כאן, כולם, נעים מאוד, אני מוכן.